תלמוד עשר ספירות, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בחלק י' א', דף היומי, עמודים אלף למד א', אלף למד ב', שהוא מספר 11 בחלק י' א'. בשיעור הקודם עשינו סיכום קצר, כדאי ללמוד אותו, כדאי לשמוע אותו שוב, שלא נצטרך לעשות כל פעם סיכום מחדש. אבל באופן כללי דיברנו על כך שקו טהור מבחינת הניצוצים של מצב הקטנות בעולם הניקודים שתקרנו בעולם הצילות, שזה נקרא מדרגה ה' וקו חרובים, זה אותו בחינת הכלים די גדלות, כשהם מתחלקים לשתיים, ללמעלה מחזה וללמטה מחזה, והבחינות של למעלה מחזה, דהיינו, גלגלת ועיניים שלהם, שהם נקראים פנימיות, אותם כלים שנשברו, אז הניצוצים שלהם שנשברו, הם נקראים, קו חרובין, והפנימיות הזאת כשעולה, היא משאירה שם חלל, ואסור לרדת למקום החלל הזה, לא לתת לשם לא אור דה חסדים בשבת, ולא אור דה חוכמה ודאי, כי זה למטה מפרסה, ומי שמחלל את השבת, כתוב מחללי המות יומת. זה מה שלמדנו בערך בשיעור הקודם, והיום אנחנו רוצים קצת להבין יותר איך בכל זאת מתקנים את אותם בחינות שנמצאים למטה מפרסה, שגם הם חלק מקו חרובי. כן. חלק שנשאר למטה מפרסה, איזה הערה הוא מקבל? הערת כלים? התשובה, הוא מקבל הערה שנקראת הערה מרחוק, היא גם נקראת הערת כלים. זה נקרא הערה מרחוק, כי הערה ממש הוא לא יכול לקבל, כי הוא לא יכול להתפשט, אין אור שיכול להתפשט למטה. ולמה הוא מקבל הערה? בדיוק הקטע הבא. ואיך הוא מקבל את הערה? עכשיו בקטע הבא הוא מסביר לנו. ואומר ככה, אנחנו קוראים בעמוד אלף למד, בטור ב' וזה אמרו. וזה אמרו באות למד ו', ואלו הם הזין מלחם וחולב וירדו למטה. רגע. ועובררו שם, והם עומדים שם מבחינת רוחניות ונשמה אל הקליפות. כלומר, אין זה הקו טהור של להתחבר ועלה להצילות למעלה. מי זה הקו טהור? אז הוא אומר, זה לא... ולמי הוא פה קורא הקו טהור? לחלק של הפנימיות של מדרגה הוו שעלה והתחבר לקו טהור. אז הוא אומר, אין זה הקו טהור שנתחבר ועלה להצילות למעלה, אלא בחינת הערת הקו טהור המגיע למלכים ביום השבת. איך קו טהור? אז בקו הטהור הזה יש שני חלקים. יש את הקו הטהור בקטנות, שמי זה קו טהור, ולמה הוא נקרא טהור? כי הוא נמצא בעולם הצילות. אז הוא נקרא טהור. אבל בהתחלה, הקו טהור למדנו שזה מצב הקטנות, מדרגה ה'. עכשיו הוא קורא קו טהור גם לאותם כלים שקיבלו גדלות. בזכות מה הם קיבלו בעולם הצילות גדלות? בזכות הפנימיות. בזכות הפנימיות של הקו... בזכות הפנימיות של הקו חרובין, שהפנימיות הזאת עלתה למעלה והתחברה למדרגה ה', לזירנפין בקטנות, והזירנפין קיבל גדלות. היו לו שלוש מיני גדלויות, שלוש עליות, עד שהגיע לרחנפין, מדרגת יחידה במיוחד לשבת, ובכל אחד מהעליות האלה הוא הסתייע בגלגלת ועיניים האלה של הכלים די אחוריים. האחפ האלה שלא עלו, הם נשארו חרובים. והגלגלת ועיניים מתוך החרובים האלה שעלו למעלה, התחברו לקו טהור. אז גם להם הוא קורא קו טהור עכשיו. אז אנחנו מבדילים. קו חרובים זה מה שנשאר למטה והוא בלשון חורבן, שהוא נמצא למטה. והקו טהור
זה מה שיכולתי לעלות למעלה, שיהיה בעולם הצילות. אז בהתחלה קו טהור זה רק הכלים דקטנות, זה בקביעות דהצילות. גם בשבת יש לי קו טהור, אבל שנובע מהכלים דגדלות, אבל רק מהגלגלת הביניים זה כלים דגדלות, ולכן זה יהיה לי רק אחר בדליה. על זה הוא מתכוון שעלו מהקו טהור. אז זה אומר, ואתה מובן היטב, הפרש מהקו טהור עצמו, דיינו מדרגה ה' שהם ג' למילואים, אבסגמה, אלה בחינת הקו טהור המתקן, המתקן לקו חרובים. מי זה הקו טהור המתקן לקו חרובים? מי זה הקו חרובים? אז יש קו חרובים שנשארו למטה. ברגע שהפנימיות הזאת של מדרגה ו' עולה למעלה, ומתחברת למדרגה ה', שמדרגה ה', שיש לנו פה למטה, מדרגה ה', מתחבר אליה, הגלגלת ועיניים של מדרגה ו', ויחד הם גם נקראים בעלייה למעלה קו טהור. זאת אומרת שהו״ב הזה, גלגלת הביניים של הו״ב, הצטרפו לקו טהור. קו טהור הזה, בגלל שעכשיו הוא נמצא פה למעלה, שהוא בנוי גם מהה״ וגם מהו״ב, אז הו״ב הזה יכול להשפיע עכשיו הערה מלמעלה, ואני עושה אותה מקווקבת, כי זה רק הערת כלים ולא אור ממש שמתפשט, יכול להשפיע לאותם כלים שנשארו פה למטה. מדוע אפשר להשפיע עליהם למטה? מכיוון שיש בחינה שעלתה למעלה. למה הם לא עלו? כי הם כמו נשמות של צמצום א' שהיו בעולם הניקודים בחינות של למטה מהחזה. דיינו למטה מפרסה, והם לא יכולים להתקן. הבחינה של כלים דאחוריים, כלים דאחוריים שהיו דומים לכלים דפנים, זאת אומרת, היה בעולם הניקודים כלים דקטנות, והיה כלים דגדלות, אבל הכלים, בכלים דגדלות האלה יש חלק שהיה למעלה מהפרסה, וחלק שלמטה מהפרסה. אותו חלק שלמעלה מפרסה, שנקרא גלגלת ועיניים, של הכלים די אחורם של מדרגה הו״ב, הם הצטרפו לכלים די פנים. אבל יש להם איזושהי זיקה לכלים די אחוריים, אז הם יכלו להאיר מרחוק, ברגע שעלו למעלה, יכלו להאיר מרחוק לכלים האלה, שהם נקראים האחפ של מדרגה ה', הניצוצין והאחפ של מדרגה ה', יראו להם מרחוק אותם בחינות שדומים להם שעלו למעלה. זה מה שאומר לנו כאן. תכף נסביר את זה, איך זה קשור לשבת. זה הפרש מקו טהור עצמו, לבחינת הקו טהור המתקן, המתקן לקו חרובים. בסוד הכיתה יוצא בקו שלו. כי קו טהור פירושו אותם ג' למילואים דיית לזמו. העולים למען להצילות, הוא מתבררים על ידי אבא, הוא מקבלים מיתוק דמידת החמים על ידי הרתי גבורות דאמא. הוא מוצאים שם בהתחלה, מתחילה קומת הקטנות. זה היה מדרגה ה'. ואחר כך, אחר כך במצב הגדלות, ביום השבת, על ידי הורדת ה' תתה מעיניים, יוצא הגדלות שלהם. איך יוצא הגדלות שלהם? על ידי ג' עליות. שזעיר אנפין משיג קומת עריך אנפין ביום השבת. משיג את זה על ידי ג' עליות. בליל השבת עולה למדרגת יסוד, במנחה, במוסף של שבת עולה למדרגת אבא ואמא, ובמנחה דה שבת עולה למדרגת אריך אנפין, שזה מקומו הקבוע, כמו שיצא בזד הנקודים, כי למדנו שזד הנקודים יצא מפה ולמטה בעולם הנקודים, ופה יצא אריך אנפין, וזעיר אנפין בכלל יצא למטה, הוא יצא רק בחלק ממקומו. בג' עליות הוא עולה למקומו הקבוע, רק שהוא לא יכול להתפשט למטה מפרסה. למה? כי אותם מלכים שירדו למטה מפרסה, הם לא נתקנו. אלא מה שנתקן זה רק הגלגלת ועיניים. אבל בכל זאת, הבחינות האלה של למטה מפרסה, השחורים האלה, הם כן מקבלים הערה. איך הם מקבלים הערה? מאותם אלה שעלו למעלה. אז אומר, אומנם קו חרובין
עברנו לעמוד אלף למד אלף, המקבלים תיקונם מן הקו טהור הנעל, הם באופן אחר לגמרי. למה? כי הבירור שלהם נעשה במקומם עצמם. איפה במקומם? איפה? מה? הקו חרובין, איפה במקומם? בביאה, נכון. בביאה, למטה מפרסה. כי הם לא עלו. שהוא איך? על ידי הערת המילואים, לבד בלתי השמות. זאת אומרת, המילואים בלתי השמות, זה משל למעלה. למה לא עם השמות? אם היו מירים להם עם השמות, אז זה לא היה הערה תקלים מלמעלה. מה זה היה? אור שמתפשט ממעלה למטה. כי כשמחוברים לשמות, אז היו מתפשטים, כמו בעולם הניקודים. כי השם מראה את הדרך. שם של מדרגה עבר לא נתקן. אם היה מתקן, הייתה הערה מתפשטת למטה. אז הוא אומר, רק על ידי המילואים, לבד, בלתי השמות, שבתוך שלמות המילואים עצמם במקום הצילות, למה הם קיבלו שלמות במקום הצילות? כי הם קיבלו, הם נהיו קו טהור. הם התחברו למדרגה ה', ואז הם נהיו קו טהור, אז הם נהיו שלמים, קיבלו תיקון. הם מירים מבחינה זו, גם אלה מלאכים שמחזהו למטה, שאינם יכולים לעלות להצילות. למה? למה הם לא יכולים לעלות להצילות? להיותם, מבחינת מידת הדין, זה צמצום א', כי הם יצאו למטה מפרסה. והם מבחינת הקו שעליו אמרו, הקטע יוצא בקו שלו, ועל כן הם מדינים גם לאחר הבירור. היות ושייכים לצמצום א', שעדיין לא תוקן, ובכל זאת מקבל הערה. ולאחר שנעשו, מבחינת נשמה ורוחניות, שגם הבחינות האלה, למרות שהם שייכים לצמצום א', ועדיין לא תיקנו אותם לגמרי, הם הופכים להיות נשמה אל הקליפות, ולא הקליפות נשמה אליהם. זאת אומרת שביום השבת, אם עליתי למעלה וקיבלתי גדלות, איך זה משפיע לי על הכלים שעוד לא תוקנו, זה נותן להם הערה. זאת אומרת שהשבת נותנת גם הערה ליום החול, שאני אוכל להישאר בקדושה. הערה האחף שמדרגה עבר? כן. כן. הערה, אם מסתכל בציור, זה הערה מלמעלה של הגלגלת ועיניים של מדרגה עבר, שעלו והתחברו למדרגה ה' ונהיו כבר קו טהור, הם אלה שמשפיעים למטה לאחף. כי הרי האחף האלה, הם אלה שנשארו. הנה, פה זה צריך להשפיע. כן, רואים את זה? לאחר האלה שנשארו, פה יש חלל. איך הם מקבלים הערה? אסור לרדת למטה ככה. הם מקבלים הערה מרחוק. למה הם יכולים לקבל הערה מהוו? למה הם לא קיבלו קודם, בקטנות? כל אלה, למה הם לא קיבלו הערה? מכיוון שהם לא יכולים לתת להם הערה. עוד שאלה אנחנו שואלים, הרי הם קיבלו גם עוד החסדים קודם. גם ביום חול הם קיבלו עוד החסדים. אז למה עכשיו אני יכול להעיר להם יותר? כי הם מקבלים חוכמה. ברגע שהם מקבלים חוכמה, אז הם מקבלים מהעצם שלהם, כי הם רצו חוכמה. אז זה הערה גדולה מאוד מבחינתם, והבחינות האלה מקבלים ממש נשמה וחיות של קדושה. וזה המרוב באות למד זין. רק רגע, בואו נראה מה קראנו למעלה ומה לא. אז למד זין, למד וו קראנו למעלה, למד זין נקרא למעלה קודם. למד זין, והנה יש בגן עדן התחתון. מה זה גן עדן התחתון? בינה דמלכות דעשייה, שעלתה למקום הצילות. מתי? ביום השבת. אשר שם הוא נקודת בינה. ושם קרוב אליה עומדים אותם המלכים, שהם עומדים קרוב למלכות האצילות, אשר מלכו בארץ אדום. ואותן נשמות, הצדיקים אשר שם, למרות שעדיין לא יצאו נשמות, הוא מדבר על העתיד, כולם הם מבחינת בעלי קבין. כי הם מזה סוד הקו הנעל שלא תוקן, שלא עלה להצילות. לכן צריכים להתלבש באותם קבין ודי בזה. בוא נראה למטה. וזה המרוב באות למד זין.
ואלו הזין מלחם וכו', וירדו למטה ועוברו, והם עומדים שם מבחינת רוחניות, ונשמה אל הקליפות. אז זה בלמד וב בכלל, סליחה, למד זין כתוב, וזה אמרו, יש בגן עדן התחתון, מקום אשר הוא נקודת בינה, ושם קרוב אליה, הוא כותב שם שעמדו המלאכים, אשר מלכו בארץ אדום, אותם שמות צדיקים, אשר שם כולם מבחינת בעלי קבין. כך כתוב למעלה. מה זה בגן עדן התחתון? אז הוא אומר בחלק ת' ז', שרוצה להסתכל שם בעמוד א', ת', ת', ק' י' ז', שם בטור ב', הוא אומר, שהחטא של אדם הראשון היה בגן עדן התחתון שהוא בינה דמלכות דאסיר. אבל שעלתה להצילות, ואומר שהקרקע שם כמו נוגעת ואינה נוגעת בארץ שלנו, שדיינו בעולם הזה. ושם, מזכיר את זה בעל הסולם שם, באור פנימי, שאומר, כך אומר רבי חיים ויטל בשם הארי. ומה הוא מסביר שם? מסביר שם שאותה בחינה, אביו, שעלתה לעולם הצילות ונמצאת במקום מלכות הצילות, משם יש לה נגיעה גם דרך הפרסה למה שיש למטה. זה פחות או יותר מה שמסביר שם, אין טעם להיכנס לזה לפה, שם נלמד על גן עדן מחלק ת' ז', אז נדבר מזה שם. כי ידעת שעיקר מבחינת המלאכים שלא נתבררו, הם מבחינת בינה ולמטה דנאי. שזה מראה שאלו נשמות ששייכות לצמצום א'. ומשייך אותם לאדם, למה משייך לנשמות? לא דיברנו על נשמות. כדי לומר שמדובר כרגע על נשמות ולא רק על מלאכים. שאחרי התיקון של... ראינו שבאצילות לא גמרנו לתקן, לא יכולנו לתקן הכל. אז באו נשמות כדי שאפשר יהיה להמשיך את התיקון. צריך ללמוד. אז הוא אומר... שבכללות כל האדם דביעה הוא המקום שמחזהו למטה, שם תני די יצירה וייעוץ ספירות דעשייה. כל הבחינות האלה, שמחזה די יצירה ולמטה. על איזה בחינות הוא מדבר? על הבחינות האלה. על האחפ ומבינה ולמעלה, זה נקרא גלת עיניים כמו קטר חומה וניק ועיניים שזה בינה, מהם ולמעלה הם עלו כבר לעולם הצילות. והם נוגעים בקרקע של עולם הצילות שקרובה אל הקליפות. מה זה המחזה ולמה? אתה אומר, חזה די יצירה, תנהי די יצירה. מה זה תנהי? ביצירה זה מחולק לחבת חגת ותנהי, למטה מחזה. אז תנהי די יצירה וספרו די עשייה. וזהו שמרמז כאן הרב אשר גם בגלגל עדן התחתון, עיקר התיקון הוא רק מבחינת מבינה או למעלה. במה ששייך למעלה מחזה. לצמצום ב'. אבל מבינה או למטה אשר שם, אשר שם עמידת זין המלאכים בחלקם, באיזה חלק? בחלק של האחפ של המלאכים שיצאו בגדלות, שלא יכלו להתברר למה, כי משכם לצמצום א', לסיבת היותם מבחינת מידת דין של צמצום א'. אז מה? אז מה עם צמצום א'? שיעלו להתקן. הם לא יכולים. למה? כי כל התיקונים וכל ההערות שיש בעולם הצילות, בזמן תיקון, הם של צמצום ב', והם גם שומרים על צמצום ב', אבל זה גדלות, אומר נכון. גם אם זה גדלות, זה גדלות של צמצום ב', ולא גדלות של צמצום א', זה גדלות של החב דעלייה. לכן, הם שיכולים להצטרף לגדלות. למה? כי על מי מדובר? על גלגלת ועיניים. מדובר על אותם בחינות של המלאכים, של גדלות, אבל שיצאו למעלה מחזה. את אותו צד שיצא למעלה מחזה, ששייך למקום צמצום ב' ולא למטה מפרסה, שכוח הדין של הפרסה לא שולט עליהם, כוח מלכות של צמצום א', שהיא עלתה לפרסה, בבחינת אותו מה שקרה בעולם הניקודים, בנקודות הישג, שמלכות לסיום רגלין, היא נקודה של צמצום א', נקודה אמצעית אשר באמצע ממש,
היא עלתה לבינה ושלטה מפרסאו למטה. כל מי שנמצא מפרסאו למטה, יש לו את השליטה הזאת. לכן אותן בחינות של למטה מהפרסא, שזה נקודת הסיום שעלתה לפה, לפרסא, היא שולטת רק ממנה ולמטה, לא ממנה ולמעלה, אז היא לא שלטה על הבחינות האלה. לכן הבחינות האלה, שהן הבחינות של גלגלת ועיניים של מדרגה עבר, יכלו לעלות, כי הם שייכים במקורם למקום של צמצום בית. אומנם, הם יצאו באחדות, הם יצאו כמדרגה אחת. אז איך אתה פתאום יכול להפריד ביניהם? אז הוא אומר שמכיוון שאפילו עולמות בריאה, יצירה ועשייה, הם בסדר של תיקון של צמצום בית, לכן יכלו גם פה לעשות את ההפרדה הזאת, וזה עניין מיוחד, וזה עניין שכשנוצר אדם הראשון, האדם, רק אז, אחרי מציאות האדם, רק ביום השבת, ביום השביעי, אפשר היה לעשות את זה, ולא לפני כן, ומצד העולמות באמת לא יכלו לעשות את זה. כשבא האדם ועשה תיקון, שהוא יכול היה לפשוט רגליו עד מקום חזה די יצירה, כמו שלמדנו בחלק ח', אז יכול לעשות את התיקון הזה. פה אנחנו לא נכנסים למה הוא יכול היה לעשות את התיקון, אבל התרחב הגבול, ויכול היה גם מהמקום הזה לשייך אותו לעולם התיקון. כן. האם זאת תעשיב שעוצים את הקביעות? זאת תעשיב שעוצים את הקביעות בעולם הצילות, הם מתקנים רק מהמצב של הקטנות בעולם הנקודים, זאת אומרת שלא מעורב בהם הדלת ג' במצב הזה. אז זאת אומרת שגם זו דעתיות שנולדים בקביעות, אין להם דלת ג' מצד עצמם? כן. כן, אין להם. אז איך נולדים מהאנפין שהוא שותף השלישי, שהוא נותן את הדלת ג'? שורש, הוא באמת, אתה רואה שהם לא עולים לערך האנפין. הוא נותן בהם שורש כדי שאחר כך בגדלות יוכלו לעלות. אתה רואה, ילד קטן שנולד, הוא לא חושב על הקדוש ברוך הוא. אבל נותנים בו נשמה כזאת פוטנציאלית, שאחר כך כשהוא יגדל הוא יוכל לעלות. כי אם זה לא תמון בפוטנציאל עוד בעיבור, זה נקרא דלת בציר הבית. הרי כל הקיום של עיבור א' זה מדלת בציר א', שזה רק בקטנות. הוא מקבל את השמירה הזאת של דלת בציר הבית, שמאפשרת לו אחר כך בגדלות להשתמש בכוח שהוא קיבל מערך האנפין, כדי לעלות עד מקום מערך האנפין. בעצם מדרגה אהבה ומדרגה ההם, הם כביכול הם באותו מקום יוצאים, נכון? עד החזה הם יוצאים במקור שלהם, לראות שהם יוצא בגדלות וזה יוצא בקטנות, אבל מבחינת הכלים שלהם זה אותם כלים. מבחינת... לא, זה לא אותם כלים. זה אותם... זה אותו מקום. אותו מקום. לא אותם כלים, אבל אותו מקום. כי הכלים הזה, של... הכלים של הקטנות הם כלים של צמצום בית. הם כלים קטנים. ואפילו, כן, כלים קטנים זה מספיק להגיד ככה. יש להם עוד בחינות, אבל זה הנקודה. עכשיו הם כלים גדולים. ואני הופך אותם חזרה לכלים של צמצום בית ברגע שהעליתי אותם למעלה, רק על ידי נשמות צדיקים. אז מה זה גדלות של אי? בלי וו, יש דבר כזה? לא, אין דבר כזה. שאלת את זה כבר 3 פעמים. אבל זה טוב שאתה שואל. אם לא הבנת, זה טוב שאתה שואל. גם תשאל 100 פעמים זה טוב. התשובה היא כן. למדרגה אי, אין גדלות, כל הגדלות שלה היא רק בזכות היכולת שלה להתחבר למדרגה עבר, אבל רק לחלק של גלגלת ועיניים של מדרגה עבר. למה לא לחלק של החב של מדרגה עבר? זה כלי קבלה שם. זה כלי קבלה, ולמדרגה אין את הכוח הזה, יש לה כוח רק של צמצום בית, והם, אם הם יעלו, הם צריכים להתחבר לשמות שלהם. לשמות של מי? של מדרגה עבר, וזה אסור. כי אז יהיה כמו בצמצום א', אז הם יכולים לקבל רק באופן חלקי. אוקיי. לכן לא יכלו להתברר אותם בחינות האחב של מדרגה עבר שנמצאים למטה מפרסה, לסיבתי אותם מבחינת דין של צמצום א' כנ"ל. וזה אמרו, אשר שם הוא נקודת בינה, כי זהו מבחינת גלגלת הביניים של התחתון. זה שכתב שם, קרוב אליה עומדים אותם המלאכים, דהיינו למטה ממקום בינה. איפה? למטה מפרסה דאצילות. זה שכתב שאותם נשמות הצדיקים אשר שם, כולם הם מבחינת בעלי קבין.
ורומז בזה על אותם הנשמות שקיבלו בירורם למטה, ביותם במקום הקליפות. למה, מה זה נקרא שהם בעלי קבין? שהם מקבלים ממדרגה הוו למעלה, שהיא הצטרפה לגדלות, אבל אין להם רגליים. אז הם מקבלים הערה מגלגלת ועיניים של מדרגה הוו, והגלגלת ועיניים האלה אין להם רגליים. למה? כיפה הרגליים שלהם? למטה נשארו. כי החב שלהם נשארו למטה. שאותם נשמעות צדיקים שעכשיו הם כולם, מבחינת בעלי קבין. ורומז בזה על אותם הנשמעות שקיבלו ברורם למטה ביותם במקום הקליפות על ידי הערת הקו טהור. מה זה הקו טהור? מה זה קו טהור ישראל? תעביר לו מיקרופון. תודה. זה המילואים של מול הזיית שאותם כן אפשר. של מדרגה היא אתה אומר, אבל פה איך זה יכול להיות שהם ייתנו אור לבעלי הקבין למטה? אז מי זה פה הקו טהור? אומר על ידי הערת הקו טהור מהירים למטה. איך? מי זה הקו טהור פה? זה החב שעלו? זה הגלגלת ועיניים שעלו. לא החב, החב לא יכולים לעלות. זאת אומרת שגם ממדרגה אהבה הם יכולים להיות קו טהור. כי המושג טהור, על מה מדבר? על זה שהם עלו לעולם הצילות. זה מטהר אותם. כמובן שהם צריכים לעבור עוד שם תיקונים אחרי שהם עולים. זה לא שהם עולים וזה פשוט ככה, עלו והתחברו וזה הכל. יש להם עיבור ב', בתוך עיבור ב' הם עושים תיקונים. לא דיבר פה, יש פה עיבור ג', יש פה הרבה דברים שקורים. אבל דיבר איתנו באופן כללי. אבל כשהם עולים למעלה, הם נקראים גם קו טהור. עכשיו, קו טהור מקלקל לנו את המספר, זה לא בדיוק קו. אז איך נגיד קו טהור? אבל זה מושג קו טהור. זה מושג. שהקו טהור היסודי, הבסיסי, הוא באמת מדרגאי. אבל גם אלה שעלו למעלה, גם הם חלק מהקו טהור. ולכן אומר, על ידי הערת הקו טהור ביום השבת, הם מקבלים את ההערה שלהם. שזאת ההערה שאמרנו, שמקבלים בעלי הקבין. דיינו, אלה מקבלים את ההערה שלהם מלמעלה, ממדרגה הוו הזו, שהצטרפה למדרגה A, מהם הם מקבלים. וגם הם הפכו להיות חלק מהקו טהור. זאת אומרת, כי הם עלו להצילות. אז זה מה שקורה, אומר הקו טהור. כי הייתי יכול לחשוב שהקו טהור זה רק מדרגה A, שנקראת קו טהור. אבל פה אומר, גם מדרגה הוו כולה הופכת גם להיות קו טהור. וגם מדרגה A לבד היא קו טהור. זה ברור? לא, זה הערה מהקו טהור לקו חרובין. זה רק ההערה, ההערה לא נקראת קו טהור. הערה נקראת, הם מירים להם מרחוק, להערה הזאת, ומירים להם הערת, זה הערה מהערת חוכמה. לא הערת חוכמה, זה הערה מהערת חוכמה. על ידי הערת הקו טהור ביום השבת, והבן, וזה שמפרש כי הם מזה סוד הקו, הנעל, הם מזה סוד הקו, מה זה מזה סוד הקו? הם מאותו סוג, לכן הם יכולים להעיר להם. לכן צריכים להתלבש באותם הקבין. דהיינו שמה קיבלו תיקונם מבחינת הקטע, יוצא בקו שלו. מה זה יוצא בקו שלו? יכול להעיר למטה. ונמצאים סמוכים אל הערת הקבין האלו, שנעשו להם מבחינת נהי, הגורם לגרדי נשמה. לגרדי נשמה צריך להגיד רק ביום, בליל שבת. אפשר גורם להם ליותר. כי בלי נהי, אין מבחינת גר כאן עודה. זאת אומרת שהמדרגה היא לא הייתה יכולה להיות בגדלות בלי מדרגה עבר. אז מתי מדרגה היא לבד היא בגדלות, אסף? מתי מדרגה היא נמצאת בגדלות? לבד, בלי מדרגה עבר. מתי תהיה בגדלות? אין מצב כזה. אין מצב כזה. יפה מאוד. ברוך השם. אותו זאת. כי בלי נהי, אין בחינת גר כאן הודעה. ועל כן נבחן שרגליהם הם בחינת קבין, ולא מבחינת עצמותם ואבן. זאת אומרת, השילוב הזה של מדרגה ה' עם מדרגה ו', זה נקרא בחינת קבין. כי זה הנהי שלהם, אבל זה לא מבחינת עצמותם. ואבן, ועיין במבוא שערים, וכן הלאה.
אז זה הבנו פחות או יותר מה קורה פה בשבת. עכשיו אנחנו צריכים לקרוא אות מ"ב, כדי שנגיע למ"ב צריכים לקרוא גם למעלה. אז אנחנו נקרא מלמעלה מלמד ח' עד מ"ב, ונקרא את מ"ב, זה אות קצרה, ואחר כך נקרא, נראה את אות מ"ג, שהיא אות ארוכה, ואותה נלמד גם קצת היום. אז אנחנו עוברים לקרוא למעלה את אות למד ח' והלאה, ואני אגיד אגב כך, שלשיעור הבא יש מבחן. ואנחנו ישלחו לכם את המבחן כדי שתעשו אותו, שנראה שעד לפה יודעים מה קרה, עד למד ח'. עד למד ח', זאת אומרת, כל מה שלמדנו עד לפה. מפה והלאה זה עוד נושא ונראה אותו בהמשך. עוד למד ח'. אחר שנתבר בכל הפרקים שקדמו עניין העיבור הזה של זירנפין, צריכים לנו להודיע עניין שלושה בחינות שהיו בעיבור זה. והוא, כמו שנתבר לעיל, שיש שלושה בחינות זמני התיקון אל זון. והם העיבור, ויניקה, ועיבור ב' דמוכין. אז יש שלושה בחינות בתיקון של זירנפין. עיבור, יניקה, ועוד עיבור. עיבור ב' לצורך גדלות, שהוא קורא לזה פה עיבור דמוכין. עוד למתת. בתחילה בעיבור א', היה תלת כלילן בתלת. מה זה תלת? שלוש. שלוש כלולים בשלוש. זאת אומרת שהיה לנו רק בחינות כלים של כחב, כתר חוכמה בינה, וכל הנהי שעלו לחגת יחד מתלבשים בבחינת כחב. זה אומר שנהי עלו לכחב. זה נקרא תלת, הנהי, נמצאים בתלת בחגת. ולמה זה גורם? תמיד יש עשר ספירות, כל עשר ספירות האלה נמצאים בתוך הכחב. אני אסביר זה קצת יותר, כי המושג הזה תלת, לילן מקלט, מופיע הרבה, אנחנו לא נוכל להסביר אותו כל פעם מחדש, אבל הפעם אנחנו נסביר אותו כך. אומר שבמדרגה יש לנו שלוש הבחנות. כחב, חגת ונהי. זה מדרגת גדלות. יש לנו מדרגה אחרת שנקראת מדרגת קטנות או מדרגת יניקה. מדרגת קטנות, אז ודאי שאין לי את הנהי שהם הרגליים. יש לי רק כחב, חגת. אז יש לי רק מדרגה שנקראת כחב, חגת, דקלים, ובצד האורות יש לי חגת, נהי דאורות, שזה האורות המתלבשים בכלים האלו. במצב של עיבור, במצב של עיבור, כותב, במצב של עיבור יש לי רק כלים של כחב, ומה שמאיר בהם זה רק בחינת נהי. עכשיו, אני לא יכול להגיד שאין לי עשר ספירות. אז גם פה יש לי עשר ספירות, גם בקטנות של כחב, חגת, וגם נהי שהיו לי פה עלו לבחינה הזאת. אז אני אומר שנהי עלו לחגת. כמו זה נקרא מצב שקיפל את רגליו למקום חגת. אז זה נקרא קטנות. ומה קרה פה? כל הכחב, חגת ונהי נמצאים פה. אז כל החגת הזה והנהי שנמצאים בתוכו, הם עלו לפה. אז בעצם יש לי פה רק בחינת כחב, כתר חוכמה בינה, שהנהי הם עלו והצטרפו לפה. כמובן שיש פה גם חגת,
אז כל הכחה בחגת נהי, כולם נמצאים פה. אז זה נקרא שהתלת והנהי לא מגולים, אז זה נקרא שנהי יצטרפו לחגת, יש לי רק שלוש בחינות. זה נקרא תלת, כלילת ותלת. שכל הגימל בחינות נמצאות רק, רק בעיבור. אז עיבור, לזכור, נקרא תלת, כלילן ותלת. אוקיי. זה לא משנה איזה עיבור זה. כל עיבור זה ככה, גם עיבור בגדלות זה ככה. אז זה עיבור. תזכרו את זה שנהי, עולים לחגת. זה תלת, כלילן ותלת. אוקיי, הבנו זה. הלאה. וביניקה, היה מין וק, ובעיבור ב', מין תת ספירות גמורות. מה זה תת ספירות? הרי כתוב 10 ולא 9. מה זה תת ספירות? אלא שמלכות היא נמצאת, לא משתמשים במלכות של צמצום א', אז יש ספירת מלכות, אבל היא נמצאת ספירה, נקראת אתרת היסוד, שהיא מלכות שהצטרפה ליסוד. אז גם בעיבור זה היה א', היו ג' בחינות אלו כנגדן. כנגדן, מצד התכללות, שגם העיבור עצמו כלול מעיבורי נקרא ומוכין. ויש בו 10 ספירות. כי גם בעיבור היו לא מוכין. אז גם כשאני מדבר על עיבור יש לו 10 ספירות. אז למה אמרת לי תלת כלילן בתלת? כי תמיד יש 10 ספירות, רק אני רוצה להגיד שבעיבור יש 3 ספירות. עוד מן. ואם כך מוכרח הוא שכל שלושה בחינות שיש אל הזירנפין בשלושה זמנים, העיבורי נקרא ועיבור דמוכין, שקראנו לו גם עיבור ב', היו כולם אתה בעיבור א'. למה? כי הרי אם אני אומר שבעיבור א', יש לי את הכל, יש לי גם מוכין בעיבור א', יש לי אורות בעיבור א', אז יש לי עיבור יניקה ומוכין בעיבור א'. ויש לי גם ביניקה, עיבור יניקה מוכין, דה יניקה. ועיבור מוכין יניקה, דה מוכין. כן? כל המצבים. חוק ההתכללות. אז כולם היה אתה בעיבור א', אלא שכל שלושה בחינות אלו, כולם הם נקראים בחינת עיבור. שהוא הכלל, הוא עיבור, וכל פרט כפוף לכלל שבו. אז גם המוכין שבו יהיו בבחינת מוכין, אבל של עיבור. העיבור פה הוא הכלל. אף על פי שיש לו מוכין, ומוכין זה מושג של גדלות. אז איך אתה משתמש בו בעיבור? הוא אומר, זה מוכין של עיבור. זה אור של עיבור, זה נכון, זה לא מוכין. אבל זה שם מושאל, כי איננו נחשב רק לבחינת תלת כלילן בתלת. פה הוא כתב כבר תלת כלילן בגימל, ולפעמים הוא יכתוב גימל גו גימל. גימל גו גימל, תלת כלילן בתלת. אז מה זה גימל גו גימל? עיבור. עוד ממלף. והעניין, כי בשלושה ימי הקליטה היה התחלת תיקון העובה. מצד הכלל, זה נקרא עיבור דה עיבור דה עיבור. כי בתוך העיבור עצמו למדנו שישנם שלושה מצבים. עיבור יניקה ומוכין. אז למדנו גם שיש שלושה מדורים. ובשלושת המדורים האלו, יש לנו שלוש הבחנות. בעיבור, במדור של יסוד דבינה, שמה זה האורות. במקום של יסוד, של מקום החתך, שם זה בחינת היניקה, שנקרא גם בחינת הניצוצין. וביסוד של התבונה, שם זה בחינת הכלים, זה בחינת העיבור דעיבור. גם העיבור של העיבור גם מתחלק לשלוש. למה? לגימל ימים, ל-40 יום, ולשלושה חודשים. אז ג' הימים הראשונים, כמו שאנחנו יכולים לראות פה בציור, תודה דוד, ג' הבחינות האלה, שאנחנו יכולים לראות כאן, שכל הכלים הם נפש, כל עיבור. אז הנפש זה כמו עיבור די עיבור. בתוך העיבור של העיבור, יש לי גם עיבור, שזה ג' הימים הראשונים, ויש לי יניקה, שזה 40 יום, ויש לי מוכין, של העיבור די עיבור, שזה יהיה ג' חודשים. פשוט חוק ההתכללות. אוקיי. והנה, כי אני קורא ממה לפות פעם. והעניין כי בשלושה ימי הקליטה הוא התחלת תיקון העובר כאן. ואז הוא כנגד מבחינת העיבור די עיבור די עיבור.
והעניין כי אז בג' ימים אלו כבר התחיל הזירנפין להתקן מעט, העיבור שלו, כי נקשרו ונכללו הגימל עם הגימל, ונעשו בדרך קווים, שזהו התיקון של הזירנפין, שיבוא בתיקון קווים בעולם הצילות. אז כבר התחיל בשלושת הימים הראשונים, לא כמו בנקודים, שהפירוד שם של הזד גרם לשבירה, שכל אחד בא ואמר אני אמלוך. אז מה התפקיד של העיבור? לכלול אותו. לכן תמיד נראה את העניין של גימל קווים בעיבור. וגם כי הלבישו הגימל תחתוניות את הגימל עליונות ונעשו בגוף מיוחד בקשר אמיץ. אמנם, כל מה שנגלה אז מהזעיר אנפין, אינה רק הגימל האחרונות, נאי שלו. מה זה מה שנגלה? אתה מדבר איתי על המצב של גימל הימים הראשונים של העיבור. איזה זעיר אנפין? בקושי יש טיפת הזרעה שהתחברה לטיפת ביצית. זה נכון, עדיין לא נגלה. רק רוצה להדגיש שמה שמדובר, אף על פי שעוד לא יצא לחוץ, הוא רק מבחינת נפש, ומצד הכלים דקלים של חב"ד. עוד באמת, והנה אז, מה זה אז? אז הכוונה, לאחר שיוולד ויהיה במקומו הקבוע באצילות, והנה אז, הזון, כשהם יוולדו, מלבישים את ארי חנפין, באופן זה. והוא, מה זה באופן זה? והוא, כי הנה, מלבישים את שליש תחתון דה תפארת ונהי דה אריך. מה זה שליש תחתון ותפארת ונהי דה אריך? זה נקרא למטה מטבור דה אריך. שאריך עצמו מתחלק לחגת, סליחה, כחב, חסד גבורה ושליש עליון תפארת, שליש אמצעי דה תפארת ושליש תחתון תפארת ונהי. אם הייתי רוצה לחלק אותם, הייתי כותב ככה. שזה כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה ושליש עליון של תפארת. מחזה הטבור זה שליש אמצעי של תפארת. מטבור ולמטה זה שליש תחתון של תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות יחד עם היסוד. אז אנחנו רואים שמטבור ולמטה, ששם מלביש הזעיר אנפין בהתחלה. בהתחלה הכוונה היא רק בקיום הראשון שלו, הוא מלביש בתנהים של ארי חנפין. מה הוא רוצה להראות? שגם אחרי שהוא ייוולד, יהיה לו את גימל הזמנים האלה, שזה מצב כמו העיבור שלו, למרות שהוא קדות, זה כמו העיבור שלו, שהוא צריך לעשות גם גימל עליות, כדי להגיע עד מצב של ראש דה ארי חנפין, שפה הוא יהיה כבר גדול. שם ד' ספירות, תכף, שם ד' ספירות, והנה המלכות נוקבה, זה זעיר אנפין, לוקחת פרק תחתון, ההוד דה אריך. מלכות זה זעיר אנפין, מצד החסדים. לכן הוא אומר שלוקחת פרק תחתון של ההוד דה אריך. זה צריך להסביר יותר. למה רק שליש תחתון? שליש עליון עלה לבחינת חגת, שליש אמצעי, שהתקפל, נעשה לבחינת גבורה ועוד. נסביר אולי פעם אחרת. ואז הייתה נקראת פסיעה לבר, המלכות. שהיא הנקודה והקוץ התחתון של עוד וב, זעירה, שבתוך ההי, כי היא נמצאת בעיבור, אז הוו נמצאת בתוך ההי. ואיך נראית המלכות? היא הקוץ התחתון של הוו. זאת אומרת שאם ההי, היא מדרגת הבינה, יש לנו יוד וההי הראשונה, אחר כך שלנו ו' ואחר כך ה', אז ההי הראשונה היא בינה. אז בבינה יש לנו את זעיר אנפין, שזה נקרא ו', ויש מתחת לזעיר אנפין גם איזשהו קוץ תחתון, שהוא בחינת המלכות שנמצאת בתוך זעיר אנפין, שנמצא בעיבור בתוך הבינה. זה נקרא הקוץ התחתון של הוו שבתוך העין. ואף על פי שלא לקחה רק שליש תחתון דהוד, נקרא כל ההוד על שמה, על שם המלכות. כי הוד בנוי מגימל חלקים, בינה, גבורה והוד.
שזה קו שמאל. הוד הוא השלישי התחתון והעצם. יוד ומלכות לקחה העצם, נקרא כל ההוד על שמה. בגלל שלא כולו לזעיר אנפין, לא כל ההוד הלך לזעיר אנפין, שחלק ממנו הלך למלכות, שזה הקוץ התחתון. דברים קצת מורכבים, האמת היא שגם לא צריך את כולם כרגע. נראה למטה את אות מבית. המלכות, נוקבה דזעיר אנפין, לוקחת פרק תחתון דהוד העריך. כבר ידעת שסוד ה' חסדים וה' גבורות כוללים כל הזין תחתונות. וכל עשר ספירות החסדים, כי חגת הם בחינת כחב דחסדים, כן, למדנו. כנגד כתר חומה בינה, תפארת ומלכות, בחסדים זה נקרא חסד גבורה תפארת, נצחות. אז חסד גבורה תפארת, כנגד כתר חומה בינה. זוכרים זה? נראה את זה פה. יש לנו, שפה ציור הוא לא קשור לציור הקודם, יש לנו בדלת בחינות דור ישר, ויש לנו חסדים. באור ישר זה נקרא כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. וכנגדם יש לנו את הבחינות של החסדים. איך נקראים בחינות החסדים? חסד, גבורה, תפארת, נצח ועוד. יוצא אם כך שההוד הוא כנגד המלכות. אז זה מה שהוא אומר, בנצח ועוד הם מבחינת זון דחסדים, שנוקבה היא מבחינת הוד. הנוקבה, המלכות היא מבחינת הוד. וזה שכותב שהנוקבה דזירנפין לוקחת פרק תחתון דהוד העריך, להיותה הבחינה שכנגדה ממש. למה? כי אם אני מסתכל על המדרגה, אז הוד משוייך לקו שמאל. וההוד בתוכו כולל ג' בחינות של שמאל. איזה ג' בחינות? בינה, גבורה והוד. אז אם הוד כולל, אם הוד כולל ג' בחינות, אז הוא כולל גבורה, בינה, גבורה והוד. אז ההוד דהוד הוא העצם שלו, והוא משוייך למלכות. אז העצם שלו משוייך למלכות, לכן המלכות לקחה את השליש התחתון דהוד. הרבה מילים אני יודע, אבל אנחנו לאט לאט נלמד אותם. נכון, זה... כאילו מי שלא מכיר את זה, זה פתאום מדברים איתו בעוד שפה. אבל לאט לאט. מה שאינה לוקחת כל ההוד אל הפרק תחתון יתבהר לפנינו. התבהר מה שהסברתי עכשיו, שלוקחת את העצם. עוד מ"ג למעלה. ונמצא. מה זה נמצא? אם מלכות לקחת את עצם ההוד, אז כי מה שנשאר לזעיר אנפין איננו רק שלושה ספירות מתוך התני. למה? שלמטה מתעבור, מי? תפארת, נצח ויסוד. את ההוד היא לא לוקחת הרי. מתוך התני, למטה מתעבור דאריך, שהם שליש תפארת שנשאר לנו, ונצח ויסוד. זאת אומרת, אם את ההוד הזה לקחה המלכות, אם את ההוד אמרנו שלקחה המלכות, אז מה נשאר לזעיר אנפין? נשאר לו שליש תחתון דנצח, שליש תחתון דתפארת, נצח, ויסוד. זה לזעיר אנפין. זה מה שהוא אומר פה. שליש תפארת, שליש תחתון תפארת הכוונה למטה מתעבור, זה שייך לו, נצח ועוד. ואת ההוד, נצח ויסוד. ואת ההוד, לקחה המלכות. מה זה נקרא שהיא לקחה? ממי היא לוקחת? מה פתאום לוקחים את הספירות של עריך אנפין ומחלקים אותם? כל זה אנחנו נלמד. לא לדאוג. זה רק דברים מלמעלה. כי אף על פי שגם הוא לוקח טרן פירקין. הרי רגע, למה אתה אומר שזעיר אנפין לא לוקח מההוד? הרי אמרת לי שהוא לוקח רק
שליש תחתון. אם הוא לוקח רק שליש תחתון דעות, אמרנו, הוא לוקח רק שליש תחתון דעות, אז הוא לוקח גם את השני פרקין האלה, גם הולכים לזעיר אנפין. ורק את השליש תחתון לוקח את המלכות של הוד. אבל זה עצם ההוד. אז למה אתה אומר לי שהוא לא לוקח? כי הוא לא לוקח את עיקר הספירה. כבר נדבר שכל עוד נקרא על שם המלכות ונמצא, כי אז ירנתי לוקח שלושה ספירות לבד, וכבר לוקח ספירה אחת, והיא דלת אליו, בסוד רביעי תאין, ועוד דלת שבשם הבעיה, כמו שהדבר במקומו, והרי שאתה, אז ירנתי איננו רק ג' מידות, ואינו כבר רביעית אליו, וזה בשלושת ימי הקליטה. עכשיו, מה אנחנו רוצים ללמוד? אנחנו רוצים ללמוד כל הסיפור הזה, שנבין קצת יותר, מה זה הנפש של הכלים של מצב העיבור. איך זה קשור לזה? אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו לומדים את זה עכשיו לאט לאט. זאת ארוכה. נלמד אותה בעזרת השם. נתחיל אותה היום למרות שאין זמן. אני אקרא אותה מהר. בשור הבא אני אעשה על זה סיכום. עוד מהם ג' אז ירמבין, לוקח ג' ספירות לבד. ולו כבר לוקחת ספירה אחת והיא רביעית אליו בסוד רביעית האם. הוא צריכים לדע. מה צריכים לדע? אז קודם כל, מה הוא הולך להגיד לנו בקטע? השיעור הזה של אות מם ג' הוא ארוך. אז אנחנו נסכם קטע-קטע ואחר כך נחבר את זה. בקטע הראשון, מה הוא בא להגיד לנו? שלא מדובר במלכות הנפרדת, אלא במלכות שבתוך זעיר אנפין עצמה, מלכות של זעיר אנפין. כמו שלמדנו באתרוג. לא מדובר על מלכות הנפרדת, על רחל, אלא מדובר על מלכות, נגיד אם היה יעקב ורחל, על המלכות של יעקב עצמו בתוכו. על זה מדובר. אוקיי, אז בואו נראה בפנים. וצריכים לדע, שעניין הנוגבה דזעיר אנפין המדובר כאן, אין זאת מבחינת נוגבה נפרדת דזעיר אנפין, אלא מבחינת הנוגבה שבגופו דזעיר אנפין. זה העיקר מה שהוא רוצה, עכשיו מסביר זה קצת. דהיינו, מלכות שלו, ששם נתקן מבחינת המסך והוביות, אשר בגדלות, מזדבק באור העליון, כי מי זה מלכות? כשאנחנו אומרים מלכות בעולמות, מתכוונים לכוח המסך, כי על המלכות רוכב המסך. כשאנחנו אומרים מלכות, מדברים על המסך. אשר בגדלות, מזדבק בה אור העליון, שעל ידי זה יוצאים כל האורות שלו, שהנוקבה, זו יש בהכרח בכל פרצוף, אחרת לא יהיה זיווג, אין דבר כזה שאין מלכות. שעל ידי יוצאים ומתפשטים כל הבחינות דראש, תוך וסוף של הפרצוף, כמו שלמדנו בצמצום א', האור מגיע למלכות, מלכות עושה זיווג דעקה, מתפשטת מנעובי, וככה יוצא פרצוף. אומנם, מבחינת נוקבה נפרדת דזעיר אנפין, מתחיל העיבור שלה אחר כל הגדלות דזעיר אנפין. כמו שלמדנו, בזין זמנים של הנוקבה, באות מ' ג' בחלק ט'. אבל פה, מה שהוא אומר, העיבור שלה, אין לה עיבור למלכות. מה יש לה? איך היא יוצאת? על ידי נסירה. היא ננסרת מהזעיר אנפין עצמו, אין לה עיבור לבד כמו שיש בכל הפרצופים בעולם הצילות. אז מה שהוא כותב פה, עיבור שלה זה שם מושאל כזה. דהיינו אחר שנעשה זעיר אנפין מבחינת י' ג' שנים ויום אחד, ומתחיל השלמת כלים דחיה. אז מתחילה הנוקבה להתנסר. מי זה הנוקבה? נוקבה זה כמו הנקבה, האישה. מאיפה היא ננסרת? מהלב של הזכר, מחזה ולמטה. אז כאשר היא נסרת ממנו והיא עומדת לבדה עכשיו כמו הלבנה, אז זה נקרא נוקבה נפרדת, הלבנה. אבל זה לא נוקבה שבגופו. נוקבה שבגופו זה כמו הצד של הלב שלו, הגוף שלו. אז עוד צריכים לדעת מה הוא אומר בקטע הזה עכשיו. בעיבור, אין מדברים עם מה שקורה בזיווגים, ובמסכים של זעיר אנפין עצמו. למה? כי אין לו עצמאות לבנות את עצמו. הוא נמצא בעיבור. ממה מדברים? מהזיווגים של העליונים בשבילו. עוד פעם. הוא רוצה לספר לנו עכשיו שכל הזיווגים שאנחנו מדברים, זה לא זעיר אנפין עושה את הזיווג. למה לא זעיר אנפין עושה את הזיווג? הוא עוד לא קיים. הוא רק בעיבור. אז מי עושה את הזיווג בשבילו? העליונים. אוקיי. עוד צריכים לדעת שבחינת הספירות זעיר אנפין בימי העובר,
עדיין אין להם שם בפני עצמם. שם זה נקרא מסך, כן? אין גילוי אוויות עצמית, אין מסך, אין יכולת תנועה פרטית. לכן הם נקראים כמו מצב של דומם, דממה. אין להם שם בפני עצמם שאפשר לעסוק בהם מבחינת עצמותו של הזעיר אנפין. כי פירושו של עיבור הוא עניין התכללות הזעיר אנפין בספירות והזיווגים של העליון שלו. וזה מראה שאין לו שם. אין לו שם בפני עצמו. לכן לא קוראים לעובר אף פעם בשם, רק אחרי שנולד. הנעשים לשורשים אליו. לכן בעיבור נדבר מצד הזיווגים של אבא ואמא וערך אנפין. לצורך זעיר אנפין ולא מזעיר אנפין. ולכן נראה חילופי הבנות, אם אני מדבר מהמולידים או מהנולד. אז זה לא תמיד יהיה אותו דבר. כשאני מדבר מהזיווגים של זעיר אנפין עצמו, זה יהיה דבר אחד. כשאני מדבר מהזיווגים של המולידים שלו בשבילו, זה יהיה זיווגים אחרים. שעל פיהם, דיינו על פי הזיווגים נעשים בשורשים שלו, על פיהם מתפשטים כל העניינים שבבניין פרצופו לאחר לידתו. אז הם הופכים להיות שורשים אליו. וכאן הרב מבאר השורשים של זעיר אנפין, ממה שנוטל במצב העיבור מהספירות של ערך אנפין, שממנו נוטל עיקר בניין פרצופו. אז הוא אומר, רגע, למה סיפרת לי את כל הסיפור הזה על ערך אנפין? מה אכפת לי עכשיו? מה אכפת לי ערך אנפין? אתה מספר לי על כל מה שקורה מתחת לטבור דרך אנפין, כשאתה רוצה לדבר איתי על זעיר אנפין, דבר איתי על זעיר אנפין. הוא אומר, לא, אבל אני רוצה לדבר איתך במצב העיבור. הרי במצב העיבור אני רוצה לדבר איתך, במצב העיבור, זעיר אנפין עצמו לא עושה בחינה עצמית, לא עושה זיווגים עצמיים. ערך אנפין עושה זיווג, על מה? על בחינת הנאי שלו. אז אני רוצה לדבר איתך מצד הנאי של ערך אנפין. סיכום. סיכום, מה למדנו היום? הזכרנו את מה שדיברנו בשיעור הקודם, אז כאשר יצאה קטנות של זעיר אנפין, היא יצאה על הבחינות של הכלים דקטנות שהיו בזמן הניקודים. שבזמן הניקודים, שהייתה שבירה, זו הייתה שבירה גם של הקטנות וגם של הגדלות. כשהקטנות יצאה לבדה, אז מה הייתה שבירה? אז היא יכולה להתקן בקביעות בעולם הצילות, וזה נקרא קו טהור. למה זה נקרא טהור? כי זה בעולם הצילות. למה זה נקרא קו? המילואים של יד לזמה. יד? לא. מול אז יד. אז מבחינת המילואים של אב סגמה. אז זה נקרא קו טהור. וזה קטנות של עולם הצילות בקביעות של זעיר אנפין. עכשיו, זעיר אנפין, ביום השבת הוא גם מקבל גדלות. למה צריך בכלל את הגדלות הזאת? ומה זה המתנה הגדולה של יום שבת? שאפשר להמשיך לתקן גם את הכלים דגדלות. עכשיו, הכלים דה גדלות עצמם מתחלקים לשניים. חוץ מהכלים דה גדלות. יש את הכלים של גדלות שהם עד הטבור או עד החזה, והכלים של למטה מחזה. הכלים של למטה מחזה שייכים למקום של צמצום א', מקום. והכלים של למטה, למעלה מחזה, שייכים למקום של צמצום ב' עד הפרסה. מה זה שייכים למקום? מי קובע את המקום? החוקים שיש שם. דהיינו, שליטת הדינים ששם. הדין של צמצום א' שמופיע בפרסה, למדנו שכל דין פועל ממקום ממצאו ולמטה, ולא ממקום ממצאו ולמעלה. לכן הדין של הפרסה, שהוא הדין של צמצום א' של מלכות, איזה מלכות? המלכות שהיא נקראת מלכות דסיום רגלין, הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, היא זו שעלתה למעלה ונמצאת בפרסה, שולטת על כל מה שמפרסה ולמטה, והיא מצומצמת בצמצום א', ואי אפשר לקבל עליה אור. לכן היא שולטת עכשיו על כל מה שקרה למטה. ברגע שהאור הגיע אליה ועבר אותה,
זה גרם לשבירה, כי אסור לקבל באור. אז המלכות הזאת, היא שולטת למטה, והיא שולטת באמת על כל המלכים שנמצאים למטה. עכשיו, המלכים האלה שנפלו למטה אחרי השבירה, שכל המלך הזה, נגיד מלך הדת, נפל אחרי השבירה למטה, אז הוא נפל כך שחלק ממנו הוא שייך, חלק מהמלך שייך ללמעלה מהפרסה, חלק ממנו שייך למטה מהפרסה. ולכן המלך הזה של הגדלות, שזה נקרא מדרגה אביו, הניצוצין של המלכים האלה, שנקראים מדרגה אביו, הם התחלקו לגלגלת ועיניים ואחר. הגלגלת ועיניים בזמן הגדלות, דהיינו בשבת, בג' עליות, הניצוצין שלהם עולים למעלה לעולם הצילות. כאשר הניצוצין האלה עולים לעולם הצילות, הניצוצין האלה שעולים לעולם הצילות, הם מתחברים למדרגה ה' והם עצמם הופכים להיות גם קו טהור. למה? כי הם באו למקום הטהרה. וכשהם באו למקום הטהרה, זה נקרא קו טהור. אז הם עכשיו נמצאים במקום הטהרה. והטהרה הזאת היא, שישנה למעלה, השאירה מקום חלל. למקום החלל הזה למדנו בשיעור הקודם, שאסור לתת אור. אבל האחפ האלה שנשארו למטה, שזה בעצם האחפ של חיצוניות מדרגת אביו, מקבלת הארה מלמעלה. איזה הארה היא מקבלת מלמעלה? הארה מהארת חוכמה, זה נקרא הארה מרחוק. כי אי אפשר להתפשט למטה, אבל יכולה להעיר הארה מרחוק. למה? כי היא מאותו סוג. היא גם כלים דאחוריים. כלים דאחוריים שהתחברו לקו טהור, אז היא נמצאת בקו טהור ומשפיעה מלמעלה לאותם אחפ של צמצום א', שנקראים בעלי קבין, שנשארו למטה. זאת אומרת שיש לנו רצונות של יום חול, שמוארים לנו מהתיקונים של יום השבת, ואז ביום חול הכל מואר לנו, הכל מואר גם בהארה מרחוק, והכוח הזה שניתן לנו בשבת, זה שיהיה לנו קדושה ביום החול, שגם ביום החול נהיה מקודשים ונוכל לפעול את כל יום החול לכבוד השם יתברך, למרות שאנחנו לא יכולים לקבל שם אור גדול. אז מה קורה לנו ביום חול? יש לנו את הכוח לפעול בקדושה בלי לקבל את האור שמופקד בכל מצווה ומצווה. לכן זה נקרא תרי"ג עיתין, עצות, ולא תרי"ג פיקודין, שבכל מצווה ומצווה מופקד האור שלה. אז אני שומר שבת, לובש ציצית, מניח תפילין, אבל זה רק כמו עצה. למה? כי זה מבעלי קבין. קיבלתי מאור השבת את האפשרות לעשות את המעשים שלי בקדושה. ויהודי טוב עושה מעשים גם ביום חול של קדושה. למה? כי קיבל הארה משבת. בלי שבת אין יהדות. בלי לשמור שבת, כל המצוות שעושה ביום חול, אין, מאיפה הוא עושה אותם? הם לא מקבלים הארה. ואז הוא עלול לעשות אותם בשביל דברים של יום חול, בשביל עוד להשיג תוצאות ביום חול. אז זה הבנו על הגדלות של זירנפין, איך הוא מאיר. אבל זה לא הנושא שלנו בכלל. הנושא שלנו זה העיבור. למה הוא סיפר לנו את כל זה? כדי לתת לנו תמונה מקיפה על מה קורה לזירנפין. גם במצב הגדלות שלו. עכשיו הוא אומר, אוקיי, הבנו את זה, בואו נחזור למצב העיבור. אני מספר לכם שעד הנושא הזה, עד לפה, יש מבחן בשיעור הבא, לא בשיעור, אלא נחלק לכם את זה לקראת השיעור הבא. נשתברו עליו, אתם בבית, נראה איך נעשה את זה. והנושא שלנו הוא העיבור. באות ממבט, או מילה מתחד ועלה, עובר לדבר איתנו, על חזרה מדבר איתנו על העיבור. והעיבור אומר לנו כמה דברים, שהם דברים אמנם כלליים, אבל אנחנו נעבור עליהם, גם אם אנחנו לא מבינים אותם לגמרי, אבל הוא מתחיל לתת לנו הסבר על מה הולכים לדבר. אז הוא אומר לנו ככה, דבר ראשון תדע לך, שלזעיר האנפין, אגב, כמו לפרצופים אחרים, יש עיבור, יניקה ומוחין. שזה שלושה שלבים.
המוחין האלה נקראים גם עיבור בית. זאת אומרת שגם לצורך גדלות, לקבל מוחין, צריך עיבור. אז זה נקרא עיבור יניקה ועיבור בית דמוחין. אוקיי, הבנתי. עכשיו הוא אומר, מכיוון שיש חוק ההתקללות, אז גם בעיבור עצמו יש עיבור יניקה ומוחין של העיבור עצמו. נקודה נוספת, צריכים לדעת שעיבור נקרא תלת כלילן בתלת. מה זה תלת כלילן בתלת? שיש לי רק כלים, שלוש בחינות, קטע חוכמה בינה. וכל שאר הכלים, יש לי הרי 10 ספירות, הם כולם תמונים בתוך הכחב. שזה נקרא מצב של עיבור. אז יתרגל למושג תלת כלילן בתלת, או תלת זה שלוש, שלוש כלולים בשלוש, זאת אומרת שהנהי כלולים בחגת. למה אני לא אומר חגת נהי כלולים בחגת? כי הם לא באים לידי ביטוי החגת במצב הזה. כמו שאני אומר שבקטנות, במצב היניקה יש לי 7 כלים, באמת יש שם 10. אבל כולם, כל 10 הם בתוך 7 כלים. ככה אני אומר שכל 10 הם בתוך 3 כלים. זה נקרא מצב של עיבור. והוא אומר לנו, לא רק זה שכל העיבור בנוי משלושה שלבים, עיבור יניקה ומוחין בתוך העיבור, אלא גם העיבור של העיבור גם מתחלק לשלוש. למה? לעיבור יניקה ומוחין של העיבור של העיבור. ולמה הם מתחלקים? לג' ימים 40 יום וג' חודשים. אז זה רק ניסה להסביר לנו שיש את חוק ההתקללות, ומכיוון שיש את חוק ההתקללות, אז צריך להתחיל להבין למה הוא מדבר איתנו על כל כך הרבה חלוקות. הלאה. עכשיו הוא אומר לי, אוקיי, אז בואו נתחיל לדבר מהעיבור, ועל מה הוא מתחיל לדבר איתי? מתחיל לספר לי שהזירנפין בנוי כך, שהוא נבנה על פי למטה מטבור של הריחנפין, ומריחנפין הוא לוקח לזירנפין עצמו שלוש בחינות, שליש תחתון תפארת, נצח ויסוד, והמלכות מקבלת את ההוד. איזה מלכות? מלכות שבתוך זעירנפין, הוא גם בנוי הרי זעירנפין, איך הוא בנוי? חסד, גבורה, תפארת, או 10 ספירות, קטע חוכמה בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אומר, המלכות הזאת היא, מי זה מלכות הזאת היא? ממי היא מקבלת? מהוד. למה מהוד? איך הגיע לפה הוד? אז הוא אומר לנו שהוד זה בחילת המלכות של החסדים, המלכות של זעירנפין, ולכן היא מקבלת מבחינה, המלכות מקבלת מצד ההוד. שחסד גבורה תפארת זה כנגד קטע חוכמה בינה, נצח שהוא כנגד זעירנפין, כנגד תפארת, ועוד כנגד מלכות. אז הוא אומר, על פי זה נבנה. אומר לי, אני לא מבין, מה אתה מדבר? איך הכנסת לי כזה נושא? בכלל לא למדנו עליו, לא דיברנו עליו. איך הזעירנפין נבנה מהספירות של הריחנפין? אומר, לא לדאוג. כל מה שאני מדבר איתך, זה רק מצב העיבור. אני עדיין מדבר על זעירנפין, מדבר על העיבור שלו. מה שאני מזכיר לך את הריחנפין, זה מכיוון שהריחנפין הוא המוליד של זעירנפין. והמוליד של זעירנפין, אחד מהמולידים שלו, גם הבבים הבייסות. היות והריחנפין הוא אחד מהמולידים שלו, אז אני מדבר איתך על הזיווגים שהמולידים עושים. למה לא תדבר איתי על זעירנפין עצמו? כי זעירנפין אין לו מסכים לבד, הוא לא יודע לעשות זיווג לבד. עובר נקרא עובר ירח עמו. אז משתמשים בזיווגים של המולידים שלו כדי להסביר עליו. אז לכן אנחנו משתמשים במושגים של הריחנפין כדי להסביר על הריחנפין. זה הנושא בינתיים שלמדנו. עכשיו, מה כל ההסבר? זה נלמד, בעזרת השם, בחלק י' ג', באות מ' ג', נראה את זה לאט לאט. בואו נסכם בנקודות. נקודה ראשונה, לאחר שעלו גלגלת ועיניים של הניצוצים של מדרגה ו' לצורך גדלות דזירנפין, נשאר מקום חלל בין מלכות דאצילות לחזה דיצירה. ולמטה מחזה דיצירה נשארו האחפ של הכלים והניצוצים של הגדלות. נקודה הבאה. אחפ אלה, סליחה, לא אחפ אלה.
הגלגלת העיניים של של הכלים דה, של כלים דאחוריים של לא של מדרגה הוו שעלתה, גם הם התחברו לקו טהור וגם הם נקראים קו טהור, כי הם נמצאים בתוך הטהרה של עולם הצילות למעלה מהפרסה, שהפרסה יוצרת את הטומאה ועליה למעלה מפרסה מייצגת את הטהרה. נקודה הבאה, היות וגלגלת בעיניים אלו הם בטבעם באו ממדרגה עבר, לכן הם מאירים הערה מרחוק לאותם אחפ שנשארו בעולם הבריאה, וזו הערה של קדושה שמאפשרת לנשמות הצדיקים ששייכים למקום זה לקבל קדושה המאפשרת להם לקיים מצוות בקדושה גם במעשה החול, וזה בזכות הערת השבת. נקודה הבאה, כאן מתחיל לדבר איתנו מהעיבור של זעיר אנפין, לא מתחיל אלא חוזר לדבר איתנו, כן? על העיבור של זעיר אנפין. נקודה הבאה, בכלל זעיר אנפין יש עיבור יניקה ומוכין שנקרא גם עיבור ב' של מוכין, ומחוק ההתכללות גם בעיבור עצמו יש עיבור יניקה מוכין, וכן בעיבור דעיבור שזה ג' הימים הראשונים גם יש עיבור יניקה ומוכין. נקודה הבאה, זעיר אנפין והמלכות שבו נבנים מהשליש תחתון לתפארת דאריך ונצח הוד יסוד ומלכות. המלכות של זעיר אנפין נבנית מההוד, וזעיר אנפין נבנה משליש תחתון תפארת נצח ויסוד. מה? דאריך. נקודה הבאה, הסיבה שמדבר איתנו מאריך היא מכיוון שהוא מהמולידים, ובמצב העיבור אי אפשר לדבר מהזיווקים של זעיר אנפין עצמו, כי אין לו עדיין מסכים עצמיים, ולכן מוצדק לדבר מאריך אנפין ולא ממנו, שהוא המוליד שלו. עד כאן היום, תודה רבה.